בכל שעה. שלום לניצב משנה ערן קמין, שלום עודד. ראש מחלקת הנוער במטה הארצי, ושלום ליאיר גלר, מנכ"ל הרשות למלחמה בסמים ואלכוהול. ערב טוב. ניצב משנה קמין, המשטרה לא קיבלה ציונים גבוהים על הפעילות שלה, בעיקר לא משטרת באר שבע בליל שבת. תרשה לי עודד לא להתעסק בציונים. אנחנו סך הכל מדברים באמת בגל אלימות אחור שהיכה בנו בסוף השבוע. הנושאים, כפי שהודיע על כך השר והמפכ"ל, ייחקרו ויתבררו, ותפקוד המשטרה ייבחן, אנחנו לא נסתיר דבר. צריך לזכור שמדובר בגל, וצריך לזכור שאנחנו משתדלים ומנסים להיות בכל מקום שאנחנו נדרשים אליו, וגם במקומות שאנחנו לא נדרשים. יחד עם זאת, קשה לנו להיות בכל מקום, בכל שעה. קשה מאוד להתנתק מהדברים המאוד קשים שאומרת מיכל ויכמן, אלמנתו של גדי, שהזעיקה את שוטרי משטרת באר שבע לפני שקרה הדבר הנורא הזה. בואו נשמע אותה. אני ישבתי במרפסת, ראיתי את הכל, הוא פשוט הגיע אליהם, וזה שקילל אותו, פשוט הלך אליו בהליכה מהירה מאוד, נתן לו נגיחה בראש ודקר אותו. ואני ראיתי אותו, הוא פשוט תפס את הבטן, התפתל כזה וממש ישר נפל. כשהגעתי אליו אז אמרתי לו, גדי, הכל בסדר, יהיה בסדר, והוא עשה 2 נשימות ופשוט הוא כבר לא הגיב יותר. שנייה אחת ראינו סרט, ישבנו, כאילו הכל היה בסדר, הילדה. בשנייה אחרי זה הוא מת, כאילו, שזה לא נתפס, פה מתחת לבית שלי, כאילו בפארק של ילדים, שעכשיו אני רואה ילדים, משחקים כדורגל באותו מקום, והכל כאילו ממשיך, ואני באתי את הבעל שלי. ניצב משנה קמין, אין שוטר בכל פארק ובכל גינה ציבורית, אבל התחושה היא של אתה מדווח, השוטרים באים, הצ'קלקה הכחולה מטריעה לעבריינים לברוח, עושים סיבוב סביב הכיכר והולכים הלאה, ולא באמת אוכפים עם כל הכוח כדי להימנע מהדברים הנוראים האלה. עודד, קשה לי להתווכח עם תחושות. תחושות הן נתון סובייקטיבי שבאמת ליבי לאלמנה. התמונות קשות והאירוע הזה הוא אירוע נוראי. אבל אני יכול לדבר על נתונים, אני יכול לדבר על עובדות. העובדות מלמדות על ירידה בפשיעה, העובדות מלמדות על היערכות נכונה יותר של משטרת ישראל לתת מענה טוב יותר לאזרחים. אנחנו לא מצליחים בכל מקום, אבל אנחנו בהחלט בתוך מגמה של צמצום הפשיעה, בהחלט בתוך מגמה של לתת שירות נכון יותר לאזרח, להיות יותר קשובים, להיות יותר דווקנים עם האירועים. אני עוד פעם אומר, הנושא של האירוע שקרה בבאר שבע יתוחקר וילובן עד תום. לא נשאיר אבן שלא נהפוך. אנחנו ננסה מיד אחרי הפסקת הפרסומות הזאת לנסות להבין למה זה קורה, למה בא אלינו הגל האחור הזה, וזה נוער, וזה בדיוק העיסוק של שניכם, יאיר גלר וניצב משנה קמין. אבל אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות. מה עוד? אנחנו חוזרים לעסוק בסוף השבוע העברייני, עתיר הרציחות. אנחנו משוחחים עם ניצב משנה ערן קמין, ראש מחלקת הנוער במטה הארצי של המשטרה, ועם יאיר גלר, מנכ"ל הרשות למלחמה בסמים ואלכוהול. יש, יאיר גלר, אכיפה, יש חקיקה מתאימה למצב הבלתי נסבל הזה של נערים שמתדלקים את עצמם למוות? יש חקיקה ויש הרבה מאוד כלים אחרים שאנחנו משתמשים בהם, וכשאני אומר אנחנו, אני מתכוון לכלל המערכות. ברשותך הייתי רוצה לדבר מעט מילים על המקרו. אין יותר טריבונה ומגרש, אין יותר יציע ודשא, כולם על הדשא, ואת זה צריך להבין. המשטרה היא כלי חשוב מאוד במלחמה הזאת, אבל היא כלי אחד. חסרים לי כאן החינוך והמניעה וההסברה וההורים והמתנדבים והסיירות הורים והרשויות המקומיות, כל אותם אלו שחייבים לקחת חלק עצום במלחמה הגדולה הזאת. אני רוצה להשמיע לכם מה סיפר לפני חצי שעה נער אחד בבאר שבע לתחקירנית של התוכנית הזאת, לי נעים, על בילוי בשעות הפנאי שלו ושל חבריו. הנה. אני אומר כאילו שאני רואה הרבה אנשים שמתעסקים, כל מיני קומבינות, כאילו בסוף מתערבבים אחד עם השני, רבים אחד עם השני, ודוקרים אחד את השני. זה מה שהולך, כאילו זה המעגל, אבל הכל זה סביב האלכוהול, רק בגלל האלכוהול זה קורה. לפני 3 שבועות ישבתי כאילו בשכונה שלי, וראיתי כאילו אנשים שותים, ורבים בסוף מכות. גם הרבה לא יוצא מהשכונה בגלל כל המקרים שקורים. אנחנו יושבים רק על החברים באזור שלנו ולא מסתובבים יותר מדי. למה
יכול להיווצר דברים שאנחנו לא רוצים להגיע אליהם. אתה מכיר אנשים שקונים אלכוהול מתחת לגיל 18? מכיר, יש מלא, מה? מה זה מלא? זה כמעט כולם. פשוט המשטרה לא עושה בזה בסדר כמו שצריך. ניצב משנה קמין, באמת המשטרה לא עושה את זה כמו שצריך, כי מיד אחרי התדלוק נשלפות פה סכינים כאילו שזה עניין פשוט. אין ספק, עודד, שאלכוהול הוא מחולל פשיעה. הוא מחולל פשיעה רצחני. הוא מייצר תיקי אלימות נוראים. אבל המשטרה כן נמצאת שמה. המשטרה נמצאת בטבורה של הסוגיה. אנחנו כבר בשנת 2010 זיהינו את הבעיה, יחד עם המשרד לביטחון פנים, יחד עם הרשות, הובלנו מהלכי חקיקה שאפשרו לנו בעצם לפצע פעילות אכיפה מסיבית כנגד עסקים שמוכרים אלכוהול לקטינים. אני מזכיר. אתם מחסלים פיצוציות? אנחנו מחסלים פיצוציות, אנחנו סוגרים פיצוציות. רק בשנת 2011 נפתחו 1,000 תיקים כנגד פיצוציות והוגשו למעלה מ300 כתבי אישום. המגמה הזאת היא ממשיכה, היא בגדילה שנה מול שנה, ואנחנו נמשיך את הפעילות הזאת. אתם באים גם אל הנוער כשהוא מתדלק בחניונים, בפארקים, אתה רשאי למשל לעצור נער ב-11-12 בלילה? נער לא מבצע עבירה, אבל עצם השימוש שלו באלכוהול, הוא מאפשר לי את הסמכות לתפוס את האלכוהול ולהשמיד את המשקה בפניו ובסמוך אליו, כמובן בתוך שמירה על כבודו. אני יכול גם לעכב אותו לתחנה, במידה ויש הקמות רעש, לזמן את ההורים, לתת דוח חטאים. אנחנו עושים את כל הדברים האלה, והמגמה, עודד, היא מגמה שמראה על אכיפה נוקשה. אתה מקבל את זה, יאיר? שיש מגמה אחרת ממה שידענו? כי סוף השבוע הזה אומר לנו דברים אחרים. נכון, בסוף השבוע הזה בהחלט היה צבר קטלני, צבר טרגי, אבל בסך הכל כשאנחנו בודקים מה קרה מאז יציאתה של התוכנית הלאומית לדרך בהנהגתו של השר לביטחון פנים, קרו למעשה שני מהלכים מרכזיים שבהם הצלחנו. אחד, בני הנוער, בסטטיסטיקה, ואינני כרגע מדבר על אותם מקרים טרגיים וקשים, יש בהחלט בלימה בעלייה של אחוזי בני הנוער ששותים היום, וכאשר מדובר בילדים בגילי 10-11, שזו הייתה בעיה מרכזית מאוד בהוויה של שתיית אלכוהול, ירדנו ל5 ו6% מ-20%. זו מערכה ארוכה, קשה, מתישה, ובסופו של דבר אני מעריך שניתן יהיה לצמצם, אבל זה תהליך שלוקח שנים. עודד, צריך לזכור, ככלל, הפשיעה בקרב בני הנוער היא בירידה. נכון, סוף השבוע הזה הוא סוף שבוע נוראי. אנחנו מדברים על ירידות של 10 ו-20% בעבירות אלימות, תלוי בסוג העבירה, והמגמה הזאת היא מגמה שתימשך. אבל תראה מה שקורה באמת ברחוב. כבר אנשים מתחילים לאבד אמון במשטרה ואומרים, אולי אנחנו צריכים להתגייס. אנחנו ההורים, אנחנו הקהילה, כמו שאומר יאיר. אנחנו המורים, אנחנו צריכים לעשות את זה בעצמנו. מצד שני, זה די מפחיד לגשת לחבורה מתודלקת ומטורפת כזאת, כי אתה לא יודע איך זה ייגמר. המשטרה אינה בורחת מהאחריות. האחריות היא שלנו. אנחנו נלחמים, אנחנו צריכים להילחם בפשיעה, וזו מלחמה. יחד עם זאת, זו מלחמה רב-מערכתית. אנחנו לא נוכל לעשות זה בלי שותפים. נדרש פה מאמץ חינוכי, הסברתי, מניעתי, סמכות הורית. צריך להחזיר חזרה את העטרה ליושנה, ולהחזיר חזרה את הסמכות ההורית, הסמכות המשטרתית, את הכבוד, ולא את הכבוד שמחפשים בני הנוער, אלא כבוד מסוג אחר. תודה רבה לכם, ניצב משנה ערן קמין ויאיר גלר, מנכ"ל